המטכ"ל מחליט אתמול לנקוט צעדים פיקודיים נגד תתי אלופים ואלוף משנה, בהם מפקד אוגדת עזה בעקבות תאונה קטלנית בגיבוש צנחנים. איתנו הפרשן הצבאי של ידיעות אחרונות, יוסי יהושע, אז מה בעצם הסיפור שם? הסיפור הוא סיפור די בעייתי שמלמד על התנהלות התחקירים בצה"ל בתאונות אימונים בכלל, ובדגש על תאונות שמתרחשות בחטיבת הצנחנים או בחטיבת הקומנדו בפרט. ואנחנו רואים אירוע שבו חייל, הוא מלשב לצורך העניין, שהיה בגיבוש צנחנים, רון עובד שמו, והוא נהרג כתוצאה מאוטובוס שמדרדר על האוהל שבו הוא יושב, ישן, וצהל ממסגר את האירוע הזה כתאונת דרכים ולא כתאונת אימונים. ובתחקיר הראשוני מה שהוא עושה, הוא מזכה את כל המפקדים שהיו בשרשרת הפיקוד ולא מעניש אותם. אבא שלו, מוטי, מתחיל להילחם במערכת ובצדק, ולאט לאט חושף את הפרטים שהיו שם במחדל הזה, איפה היו המפקדים, למה הציבו את האוטובוס איפה שהציבו, וגם חקירת מצ"ח מאששת את דבריו. לרמטכ"ל אין הרבה ברירות, הוא מחליט למנות ועדת חקירה חיצונית, וכתוצאה מכך הוא נאלץ לשנות את ההחלטות שלו שהיו מקלות מאוד, ולנקוט בצעדים לא פשוטים כנגד בכירים בצה"ל, כולם אגב צנחנים. וזה מתחבר לתופעה קצת יותר בעייתית בעיניי, שעליה אני מצביע היום, והיא העובדה שכל צמרת צה"ל מורכבת היום מיוצאי חטיבת הצנחנים, מהרמטכ"ל, סגנו המיועד הרצי הלוי, אלוף פיקוד הדרום טולדנו, אלוף פיקוד הצפון אמיר ברם, ראש אגף המודיעין אהרון חליבה ומפקד המכללות. שואלים את עצמם מפקדים אחרים מחטיבת הנחל, גולני, גבעתי, תגידו, מה קורה פה? איך יכול להיות? מה, הטובים ביותר נמצאים רק בצנחנים? הרי זה לא הגיוני. זה מלמד על פוליטיקה ארגונית מאוד מאוד בעייתית. הרי לא ייתכן שאנחנו מצמיחים מפקדים מחטיבת גולני, גבעתי, נחל, והם לא ראויים או לא ראויים להתקדם. לא הגיוני שכל הצמרת, ואם אנחנו נסתכל גם, הם אלה שירכיבו, בהמשך יצא משם גם הרמטכ"ל הבא, ואם אני מסתכל גם על מפקדי האוגדות, לא יכול להיות שכולם עם אותה קומטה וכולם גדלו באותו מסלול. זה קורה כתוצאה מפוליטיקה ארגונית, שחבר מקדם חבר. כשחבר שומר על חבר, כשמפקד שומר על יוצאי הצנחנים ולא מעניש אותם כמו שצריך, למשל ראינו את זה בפרשת אילי חיות, כשקידמו את כל שרשרת הפיקוד של הצנחנים ומגלן מחטיבת הקומנדו, ראינו את זה בפרשה הזאת, וראינו את זה גם בפרשה של נחל חילזון. אם אנחנו מסתכלים על מח"ט צנחנים באירוע נחל חילזון, קוראים לו יאקי דולף. יאקי דולף קודם, למרות שהוא קיבל נזיפה פיקודית, והפך להיות מזכיר צבאי לראש הממשלה. וכאן נשאלת השאלה, איך הרמטכ"ל גם אישר, למרות שנגיד וגנץ רצה אותו כמזכיר צבאי. אפשר לכנות את זה חונטה צנחנים בתוך המטכ"ל? אין שאלה בכלל. זאת אומרת, התחושות בקרב מפקדי השדה, מג"דים, מח"טים, כשמסתכלים למעלה ורואים איך נראה המטכ"ל, ורואים שאין להם סיכוי להתקדם, הם מוטרדים מאוד. אין דבר כזה. אני לא זוכר תקופה כזו בצבא, שכל הצמרת הייתה מורכבת מצבע אחד בלבד. ועושים הנחות לקצינים מסוימים ומקדמים אותם, ולקצינים אחרים זורקים אותם הביתה. קחי למשל את רפי מילו. רפי מילו, מפקד אוגדת הגליל, קצין נועז ביותר, היה מפקד השייטת. נכנס למנהרה של חיזבאללה, אותו סיפור מפורסם, והרמטכ"ל מחליט להעניש אותו, אבל הוא מעניש אותו בחומרה יתרה, ואנחנו עלולים לאבד את הקצין אולי הטוב ביותר שיש היום בצה"ל, הנועז ביותר, חומר לרמטכ"לות, בגלל ענישה מחמירה באירוע כזה, שאת יודעת מה, אנחנו ראינו פה הרבה אומץ ותעוזה, ואתם יודעים מה, אולי צריך לתת לו איזו סתירה, אבל השיר סוס דוהר כזה. מנגד, אנחנו רואים קצינים שהתרשלו באירועי מוות של חיילים, וסלחנות מפליגה. אז כאן התפקיד שלנו כתקשורת, לשאול את השאלות הקשות ולתהות איך הגענו למצב הזה. זה פשוט לא בסדר. יוסי יהושע, תודה רבה על הדברים האלה. תודה.